תודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי. היום יש לי אורחת מהממת שאתם כבר מכירים כנראה מהבלוגים שלי, וזאת אחותי, הלא היא ג'ני. והיא הסכימה ככה להשתתף בסרטון שאלות תשובות, כי בפעמים האחרונות שאליתי שאלות תשובות לסטורי באינסטגרם, חצי מהשאלות היו עליה. מאז שגילו שהיא בהיריון, ומה עם זה ומה עם זה, ויש לה בן או בת ויש לה זה, ומה עם בייבי שאוור ומה עם פה ומה עם שם, ומלא שאלות. וזהו, אז ככה ביקשתי ממנה שנצטלם, כי גם שאלו אם יהיה סרטון של עוד תשובות. בהתחלה לא חשבתי שיהיה, אבל היא הסכימה. אז זהו, בואי נתחיל בשאלות. רגע, ניכנס לסטורי, אני אקריא לך בהפתעה. יאללה. טוב, קודם כל יש פה כל מיני שתהיה לך לידה קלה, לא שאלה, שתצא בידיים מלאות, שאפשרכם לבוא בקלות, בהצלחה בלידה. אז באמת תודה רבה לכל מי שכתובה וככה יכלה. טוב, באיזה חודש את, איזה שבוע ג'ן, כמה זמן עוד נשאר ללידה? טוב, אוקיי, אני שבוע 34, זה בערך חודש שמיני. החודשים של ההיריון זה לא ממש מקביל לחודשים בחיים האמיתיים, אז גם לא מתחילים לספור מהרגע שנכנסים להיריון, מתחילים לספור בעצם מהמחזור האחרון. אז אני כרגע במה שנחשב חודש שמיני, שבוע 34, אני אמורה ללדת בתחילת אמצע אפריל, אפריל, פברואר. לא, זה ההיריון. לא אפריל, אני לא פיל. אני לא פילה. עוד לא. בפברואר. אני אמורה ללדת בפברואר. בעזרת השם. אוקיי. נמשיך. איך גילית על ההיריון? טוב, אז הבחורה החמודה הזאת שפה, היא האחת שהייתה לידי ברגע האמת. האמת, בכלל לא חשבתי שאני בהיריון. זה היה מאוד לא צפוי. זה היה מאוד מהיר גם, תודה לאל. אבל זה לא היה צפוי. פשוט אחר לי המחזור, הסיפור הקלאסי, אחר לי המחזור בכמה ימים. היינו יום לפני הטיסה ליוון. כן, היינו ממש יום וחצי לפני הטיסה ליוון. כן, זה יום שישי. לרה קפצה לסופר פארם, ביקשתי ממנה שתגיד בדיקה על הדרך. נטו בשביל להרגיע את עצמי, נטו בשביל לטוס בראש שקט. אין מצב שאני בהיריון, רק התחתנתי לפני שלושה שבועות. אין מצב. וזהו, לרה קנתה את הבדיקה, עשיתי אותה, יצאתי עם הבעת פנים שכאילו... אני לא אשכח אותה. כן, כן, היא מכירה אותי ממש טוב, והיא אמרה שהיא פשוט לא הבינה מה הפנים שלי אומרות. כן, ואני רואה בדרך כלל ישר מה הפנים שלה אומרות. כן, כן, היא יודעת כשאני מתלבטת אם לחנות ברגיל או ברברס. אני מזהה את המבט, את השנייה הזאת שהיא מתלבטת, ואני אומרת לה, מה, את מתלבטת אם לחנות? זה החזק. אז כן, אנחנו מכירות אחת השנייה ממש טוב, אז זה באמת... זה, כן. זה הרגע ממש זה ברכה שככה אנחנו בקשר טוב, טפו טפו טפו. איך עובר עלייך ההיריון? קל, קשה? יש פה עוד שכאילו כבר תעני, יש לך כל מיני חשקים מוזרים כמו שהם מספרים, שינית משהו בהרגלים שלך, מה שנכנס, אז תעני כזה בגדול. אוקיי, תראו, כן יש את המחשבה כל הזמן על התינוק, כן יש את המחשבה הזאת מה אני מכניסה לפה וכמה. אני שותה המון מים, המון המון מים ברמה של לפחות 2.5 ליטר ביום, לרוב אפילו יותר, אפילו לכיוונה 3.5-4 ליטר ביום. עושה פיפי בלי הפסקה. זה 1 פלוס 1, בא ביחד, עושה פיפי בלי הפסקה. משתדלת לאכול יותר ירקות, יותר לשלב דברים בריאים. חשקים יהיו משהו מוזר, לא, אין לי משהו מוזר. אני מאוד אוהבת מתוק, אבל תמיד אהבתי מתוק. תמיד אהבתי מתוק, כן יש קצת יותר חשק. מסתדלת פחות לשתות קולה, פחות לשתות דברים כאלה. כן, אני מרשה לעצמי כאילו כוס שתיים או אחית או משהו כזה פעם בשבוע. אז בגדול אבל עובר בסדר. עובר בסדר, בשליש הראשון היה לי בחילות, כמו שיש להרבה מאוד בנות. סך הכל עובר בסדר, כן, אני לא מאוד כבדה, אני לא מאוד גדולה. כאילו, בתמונות זה נראה שכן, מושלמת, אבל... מושלמת, מושלמת. אז בינתיים עובר בסדר. יש קצת, כן, יש קצת גירודים בבטן כי האור נמתח, ו...
בלילות יש איזה קטע מוזר שאני פשוט מתעוררת ולא מצליחה לישון ברמה של בשלוש בלילה. ג'ני מאוד אוהבת לישון, אני באמת, אני האחות שקמה מוקדם והיא האחות שקמה מאוחר, זה תמיד היה ככה בילדות גם, כאילו ג'ן אוהבת לישון. ופתאום אני כאילו, היא שולחת לי הודעות, מה אני עוד ישנה? אני כאילו קמה בבוקר, אני רואה הודעות מג'ן, אני כזה, מה? היא אמורה לישון, ופתאום אני ישנה והיא כבר ערה. אז פתאום אני לא ישנה, אוכלת יותר, אוכלת יותר, כן, יש לי יותר תיאבון. אבל לא משהו מוזר, אין מלפפון חמוץ בנוטלה או חמת בוטנים. טוב, אז נמשיך. מה יש לך בבטן? יש לך כבר רעיונות לשם? היה לך העדפה לבן או בת? ומה יש לך בבטן? אז באמת רוב השאלות היו בן או בת, כולם רוצים לדעת אם זה בן או בת, אפילו בשאלות שבועות אמרתי, טוב, אני אגלה לכם עוד מעט בפעם הקודמת שעשיתי, והרוב חשבו שזאת בת, אז בואי תספרי לנו. טוב, אז ככה, לגבי העדפה, הייתה לי העדפה קלה לבן, אני לא אשקר, קצת יותר רציתי בן, אבל הייתי בטוחה שתהיה לי בת. הייתה לי תחושה בהתחלה מאוד מאוד חזקה שזאת בת, ולמרות שהייתה לי העדפה קלה לבן. מה לספר? אם יש לך רעיונות, כן, תספרי. כן, יש רעיונות, יש רעיונות, יש כמה שמות שהם ככה פיבוריטים שלנו. רגע, טוב, תספרי בן או בת. בן. בן, אני הולכת להיות דודה לאחיין מושלם שאני כבר מאוהבת בו, שהכינוי שלו זה פיסטוק, פיסטוקון שלנו. הוא כבר לא פיסטוק, פיסטוק זה דבר כזה, הוא כבר בצלעות. הוא כבר, כן, קצת יותר גדול, אבל אנחנו מחכות לו וקוץ רוח. אצלנו זה גם כאילו ילד ראשון במשפחה, זה נכד ראשון להורים, זה אחיין ראשון בשבילי, זה ילד ראשון מן הסתם אצלה. נכון, נכון. אז כאילו, והכי מן הסתם גם אחיין ראשון. סטיב מאוד מתרגש, סטיב כאילו אין ילדים כאלה, אני לא יודעת, אני מאחלת לכל אחת או לכל אחד דודים כאלה. אני אקפיץ את זה פה, אני אקפיץ פה את התמונה. כן, סבבה. עם הנשיקה על הבטן. התמונה שיש לי גם במסך. הנה. טוב, היא לא בנשיקה, אבל זה כזה. טוב, אני אקפיץ לכם. וזה ורעיונות לשמות, יש לך כבר? יש לי, אבל עד שלא נסגר אנחנו כמובן לא מספרים. אבל תכתבו לנו, תגידו לנו רעיונות, אם יש לכם רעיונות למשהו ככה. עוד שום דבר לא סגור. מגניב, נחמד, לבנים. שיהיה מיוחד. שיהיה קצת מיוחד אולי, ככה לא חרוש מדי. אני לא אתן דוגמאות, אבל שלא כל בחורה שנייה קוראת לילד בשם הזה וחושבת שזה מגניב, זה לא. אז משהו ככה קצת יותר. וואי, סליחה, אני מתנצלת, אין, לא. טוב, אני פשוט יודעת מה השמות שהיא חושבת עליהם, דנו בזה ביחד. כן, אז עוד שאלה, האם קנית כבר דברים לתינוק, כמו עגלה, בגדים, דברים לחדר, והאם את, או שאת מאמינה כאילו במזל רע ודברים כאלה? אני לא מאמינה בזה, אני מאמינה, קודם כל מי שמאמין באלוהים לדעתי לא צריך להאמין באמונות טפלות, כי זה קצת סותר אחד את השני. אני לא מאמינה בעין הרע בכלל. התחלתי לקנות לו דברים, מתי היינו ביוון? אני וגדי בספטמבר, שזה בערך חודש רביעי, הייתי בחודש רביעי עם בעלי ביוון. כבר קנינו לו דברים, אני ממש לא מאמינה בזה. בחודש חמישי קניתי את העגלה כי היינו במקרה באילת. אז אני לא מאמינה בזה בכלל, אני חושבת שברגע שאתה מאמין בדברים האלה, אתה מביא אותם על עצמך ומחיה אותם בעצם. אני לא מתכוונת להחיות דברים שליליים בחיים שלי, אין לי בשביל מה. נכון. אז אני כן קונה לו דברים. עדיין אין לו מיטה, אבל אנחנו בינתיים אצל חמותי, אז כרגע אני משאילה מחברה, וכשנעבור לגור עוד פעם לבד, כבר נקנה לו חדר חדש והכל יהיה חדש. כן, אתם כאילו לא מעודכנים פשוט בכל הזה, כן. אבל אני כבר אספר לכם בהמשך הבלוגים, אבל אחותי ובעלה פתחו עכשיו בית קפה בבאר כן. שבע, ואתם כבר תדעו הכל, כן, אז כרגע זה עכשיו קצת כן. מסובך, כן. אבל כשהם יאהבו עוד פעם לבד, לגמרי. כן. אז יהיה לו חדר חדש משלו. חדש. לא ראינו טעם לקנות עכשיו חדש, להרכיב אצל חמותי, לפרק, להרכיב את זה עוד פעם. מיותר, חבל על הרהיטים. כבר העדפנו באמת ככה לראות איזה חדר יהיה לו, איזה רהיטים באמת נואב, שגם מתאים בגודל, שהכל יתאים, שהכל יהיה חדש. טוב, אולי כן, בלי באמת לפרק, להרכיב כמה פעמים, חבל לי על הרהיטות. אז בסיכום, כן, יש לו עגלה, יש לו שידה. בגדים, יש לו הרבה בגדים כבר, יש לו יותר בגדים ממה שיש לי, ויש לי הרבה. עם הגדימה. טוב, אני אראה לכם באחד הוולוגים, אני אראה לכם כמה בגדים יש לילד הזה, לפיסטוקון הזה, שעוד לא נולד. אתם תראו. יאללה, נקסט.
טוב, אז היו גם כמה שאלות על, קודם כל, האם זה היה מתוכנן, האם התחתן בהיריון, דברים כאלה, שלפני שאת עונה אני אגיד שלדעתי זה שאלות שממש מיותר לשאול, כאילו, גם אם אתם חושבים משהו לעצמכם בראש, לא תמיד צריך לשאול. גם אם היא התחתנה בהיריון, אז... אז זכותה, אז בושו הציע לה כבר כאילו שנה לפני החתונה עצמה, אז גם אם... אנחנו שבע שנים ביחד, אז גם אם היינו מתחתנים בגלל ההיריון, זה לא בגדיל. מי שבוחר להתחתן בגלל ההיריון, חברים, זה לא בגדיל, זה לא בושה. זהו, זה לא שמיום חצי שנה, יש הבדל בין, אפילו אני יכולה להגיד על עצמי, שאם עכשיו אני נכנסת להיריון ואני לא מוכנה לזה, אני אומרת בשיא הכנות, אני לא יודעת אם אני... הייתי עושה הפלה, אני עם הבן זוג שלי כבר 4 שנים, אני רואה איתו עתיד, אנחנו יודעים שאנחנו נתחתן, זה לא השלב, אני מסכימה שזה לא הזמן שהייתי רוצה שזה יקרה, אבל אנחנו לא חודשיים ביחד שזה קורה, ואז כאילו, אוקיי, אני בכלל לא יודעת אם אני רוצה לבלות עם הבן אדם הזה כל החיים. כן, שזה מעלה איזושהי מחשבה לגבי העתיד. שאת אומרת, רגע, שנייה. נכון. אז טוב, בואי תעני אם זה היה מתוכנן, אם בא לך לענות, את לא חייבת, אבל אני יודעת. אין לי בעיה לענות, התינוק היה מתוכנן, הוא מאוד רצוי ומאוד מתוכנן. וידענו מה אנחנו עושים, ומאוד רצינו אותו. זה פשוט קרה הכל מאוד מהר. לא ציפינו לזה. זה היה מתוכנן, אבל זה פשוט קרה מאוד מהר. אני יכולה להגיד גם שג'ן הכין את עצמה שייקח לה לפחות כמה חודשים. כן. כאילו היינו מדברות על זה, והיא אומרת, אנחנו ננסה, אבל אני יודעת שזה ייקח זמן, כאילו תכננו לטוס ליוון אני והיא, הם חשבו לעשות ביחד איזה מינימון כזה, כן, כאילו הכל... כן, תכננו לטוס לדרום אפריקה. הכל נהיה כזה, כאילו, וזה קרה מאוד מהר, וברוך השם שזה קרה מהר, כי באמת יש סיפורים ויש בנות שזה קשה להם, ובגלל זה אני גם אומרת, אל תדחפו את האף, אל תשאלו, אלא אם כן... כי זה נושא מאוד רגיש. זהו, אלא אם כן, כמו שאני עכשיו מן הסתם העליתי שאלות תשובות, תשאלו את ג'ן, כאילו באהבה, היא רוצה לענות, אבל כשאתם לא יודעים אם בחורה בהיריון, אני באמת חייבת להגיד את זה, אל תשאלו, יש לי חברות, או בכללי גם, כאילו זה יותר במודעות היום, אז פוסטים שקראתי על בנות שלא מצליחות להיכנס כל כך בקלות, וכל שאלה כזאת זה כמו סכין בלב. סכין בלב שאני לא יודעת, אני לא רוצה, אני יכולה לבכות מזה כשאני מדמיינת את הסיטואציה. זה נושא מאוד מאוד אישי. אז באמת קחו לתשומת לבכם, לא לשאול כאילו בנות שאתם אולי לא חברות הכי טובות שלהם, וגם אם אתם חברות וכאילו לא משתפת, אין מה לשאול, אבל בעיקר אנשים שאתם לא חברים שלהם כל כך. לא כל בן אדם שאתה רואה ברחוב שלא ראית חודש, חודשיים, שנה. אתה לא יודע מה הסיפור שלו. אז מה עם ילד, מה עם עוד אחד, מה עם חתונה, די, כאילו זה יכול להיות שזה נושא רגיש ו... פשוט לא לשאול לדעתי. אז אני לא התחתנתי בהיריון, ואני חושבת שזה בסדר להתחתן בהיריון, אין בזה שום דבר פסול. ההיריון היה כן מתוכנן, זה ככה הסיכום. זה הסיכום, היה מתוכנן, אתם יכולים להיות רגע. היה מתוכנן. אפשר להיות רגועים. כן, היה מתוכנן. מאוד רצינו והיה מתוכנן. כן. טוב, שאלה הבאה, כמה עלית במשקל? עליתי כבר בערך 10 קילו, יותר מ10 קילו. 10.5 קילו, משהו כזה. זה לא כזה הרבה, לא? כן, סבבה. הפתיע לשאלות 30, אז כאילו הכל יחסי, אבל לא, לא אכפת לי מהמשקל. מה שהתינוק צריך, מה שהגוף שלי צריך. טוב, אז זה באמת כל השאלות ששאלתם אותנו, יותר נכון אותה. אז תודה שהתארחת אצלי בערוץ. ואם אתם רוצים עוד סרטונים בסגנון עם אחותי היפה, אז תגידו למטה. ובלי קשר, אני אישית משכנעת אותה לפתוח בלוג, היא כאילו חשבה פעם לפתוח בלוג. ואמרתי, זה ממש יהיה מגניב ומעניין לראות את כל, כאילו את כל התהליך כבר לא, אבל אולי ההתמודדות אחרי לידה, התמודדות חזרה לשגרה, ואיך זה בעצם להיות עם ילד קטן. אני ממש הייתי רוצה שהיא תפתח בלוג, אז תגיבו למטה, מי שרוצה גם ומי שתקרא, אני גם עשיתי כזה שאלון בשאלות תשובות, ובאמת הרבה בנות כתבו לי, כן, שתפתח, זה יהיה מעניין, זה יהיה זה, אז אני באמת חושבת שזה מה זה רעיון יפה, אז תפתחי. בלי קשר, אם בא לכם עוד סרטונים עם אחותי היפה, אז תגידו לי, בין אם זה בנושאים של, אני חושבת שזה יהיה יותר בנושאים של הריון ואולי עוד שאלות, אם יש לכם אז תשאלו, אני אפילו אבקש ממנה שככה תענה בתגובות, אם יש לכם עוד שאלות אז אנחנו נענה לכם, דברים אולי יותר ספציפיים, לא יודעת מה שעולה לכם לראש, אז בכיף תשאלו, וזהו, אנחנו נסיים פה את הסרטון, אז תודה שצפיתם, אני מקווה שנהנתם, תירשמו לערוץ, מי שעוד לא רשום להירשם, ואנחנו נפגש בסרטון הבא, יאללה ביי. מה יש לך בבטן?
יש פה... יש לה בן בת, הנה היא גילתה, הוא זז.